רגע, רגע. מה זה, עם טיימר? אוקיי, רגע, זה צריך זהו. לא. לא, עוד לא. אחרי זה אתה לוחץ. עכשיו זה מתחיל, סליחה. תראה, דבר. אלון אוזן, RFA, בן 2.26, קרוספיט הרי יהודה, קטגוריית עילית. קונספט. בול. כדור, 20 ליברה. תצמיד דקה. נצמד לקיר. נצמד לקיר. 305. קחי לו את זה. לא. רק ללחוץ. יאללה, בהצלחה. איתן, אתה נותן קיום? אתה רוצה אותו? אני לא אגיע. תגידו שכולם מוכנים? כולם מוכנים. יאללה, אז תן לו בבקשה ללחוץ על זה. אילן. תגיד לי מתי ללחוץ. 3, 2, 1, 10 שניות. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, סע. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. יאללה, לנער, לעלות. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. יאללה. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. אלון, רק עוד 20, תעלה יותר. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. יאללה, עוד 10. עוד 10. 1, 2, 3, 4, 5,
עוד 5. עוד 5, אתה ב3 דקות. 1, 2, 3, 4, 5, תן, 6. יאללה, יאללה. כנס לחתור מהר. כנס, אלון, תתחיל. 3.5 דקות לתוך האימון. קצב טוב. יאללה, ברגליים חזק, אלון. אחרי ה-20 הראשונים להרים קצב. 4.5 דקות. תרים קצב קצת אם אתה יכול. כל הכבוד. חמש דקות לתוך האימון. יאללה, משיכות חזקות. כל הכבוד, אלון, משיכות חזקות עם הרגליים. ביי. משיכות חזקות. לא לנוח, למשוך חזק. 6 דקות לתוך האימון. טוב, אלון. עם הרגליים. שש 20 לתוך האימון. יאללה, משיכה חזקה. יאללה, 20... אלון, להמשיך. לא לעצור, לא לעצור. אלון, 20 אחרונים, רק להרביץ. שבע דקות לתוך האימון. אלון, להמשיך. יאללה, אלון, חזק. חזק. אלון, לא לעצור, 10 אחרונים, חזק. שבע וחצי דקות. יאללה, לא לעצור. לא לעצור.
עד הסוף, עד הסוף, לעבור את הקו. לעבור את ה-80. לעבור את ה-80. לעבור. יאללה, יפה. 8 דקות, יש לך עוד דקה. יש לכם דקה ואז אתה יכול לנשום איך שאתה רוצה. עוד 30 שניות. בוא תראה זה. עוד 20 שניות. עוד 15 שניות. עוד 10 שניות. אלון, זה הזמן שלך. עוד 5 שניות. 2, 1, יאללה אלון. תתחיל לגעת במות. יש לך את זה. הכל בסדר, אתה יכול לנוח. הכל בסדר. יש לך גם זמן להיכנס רק ל3, הכל טוב. לנשום? אתה רוצה שנוריד משקל? לא, יצליח. אלון, כנס בפאוור. תראה שזה בסדר. אלון, כנס בפאוור. ואז תראה. עברו. אלון, השעון הזה גם טוב. זה אותו שעון בדיוק. עברה דקה, אתם דקה לתוך זה, עוד 5 דקות. תן רק אחד להרגיש את זה, אז בוא, אני אוריד לך ל60, רק תעשה אחד להרגיש. לא? שלך, דקה וחצי. שעה? לא. אתה דקה וחצי לתוך הזה. הכל טוב. קו ישר, תפתחי את הכתפיים וזה יעלה לבד, אל ת... לא, אני אומר, זה עד... כנס. השעון אמור להיות עד 15, יש לך עוד 4 דקות. טוב. בואו לנשום. טוב. 4 דקות. עוד 4 דקות. יופי. 1. קל. עוד 1. קל. 2, יאללה. יופי. עוד 3 דקות ו10 שניות, חבר'ה. יאללה. 3 דקות. אורי, קרוב לרגליים, אגן יותר נמוך. אתה מעלה את זה. כנס מהר, או שכנס בזה. דבר, אני אבוא.
דקה וחצי. עוד דקה ו-20. שים אותו. עוד דקה. חזק. יאללה. טוב. אתה רוצה עוד? ב-10 עליו, ניסיון ל-105, חצי דקה, 115, כן. יאללה, תריץ את זה. אלון, 15 שניות. 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3. כל הכבוד. כל הכבוד. תוריד את זה. לא נחשב. מוד של 20. 5. רגע, 5. 20. ועוד 20. 20 פה. זה לא נחשב. מוד. 5. 20. ו-20. על האש אתה.